אופי, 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 החברות שלך מתעלמות את חיילי צה"ל, מתעלמות את חיילי צה"ל, אופי, אנרכיסטים במדינת ישראל, אנרכיסטים, אנרכיסטים מתעלמים את חיילי צה"ל בחברון, ושולחים את התמונות של חיילי צה"ל, שולחים את התמונות, בהמה, בהמה תראי איך את נראית. באמת, במדינת עיריית חולון הוא מוכר, הוא מוכר בתור שמאלני ידוע, מוכר, הוא תומך בדגלים השחורים, בושה וחרפה, בושה וחרפה במדינת ישראל, בושה וחרפה במדינת ישראל, תומכי השחיתות, אתה תומך במנדלבליט ואתה יושב בעירייה? אתה תומך במנדלבליט ואתה יושב בעירייה? אתה תומך במנדלבליט ושהוא תומך ב... אתה מושחת? אתה ידוע? אתה ידוע! אתה ידוע כמושחת! בושה! מושחתים! מעניין שרק הזקנים פה! מעניין שרק הזקנים! זקנים מבית אבות! זקנים מבית אבות מייצגים אותם! אלה מצלמים את חיילי צה"ל בחברון, חברים! אלה הולכים עם האנרכיסטים בחברון, מצלמים את חיילי צה"ל ושולחים את התמונות, שולחים את התמונות כדי שהעולם יגיד שחיילי צה"ל עושים פשעים. אלה, אני אפילו לא יכולה לראות את הפרצוף שלהם. אוכלי ישראל! אוכלי ישראל מושחתים! מושחתים בעם ישראל! חברים, הם מייצגים את מנדלבליט המושחת! הם מייצגים את מנדלבליט המושחת! אתם יוצרים שנאה בעם! אתם יוצרים שנאה בעם! אתם עושים אחד את השני! לכו הביתה, תשימו בקלפי! חוצפנים שכמותכם! לכו הביתה, יש קלפי!